الله أكبر ولله الحمد. وسوف نستعين كل من هو على قيد الحياة من الأسرى نحاول أن نجد طرق جديدة لتحقيق هذا الهدف. עם ישראל מה זה? צבא ישראל מה זה? מה זה הדיבור הזה? האם יש מישהו שמאמין לנתניהו? משפחה שלי, היקרים שלי, תודה לכם מעומק ליבי. אני יודע שאתם סובלים בשבילי. למרבה הצער, התמיכה באסירים הפכה לפשע. מצטער שאני מבקש יותר ממה שאתם יכולים. אני יודע שבן גביר מתנהג אליכם פה פושעים. משפחה שלי, היקרים שלי, אני מתחנן בפניכם. תצאו, תמשיכו להפגין. התמונות שאנחנו רואים נותנים לנו תקווה להמשיך ולשרוד פה. אבל אתם יודעים שהגורל שלנו מוחלט, ואלו הימים האחרונים שלנו. האסירים הישראלים הפכו לנטל על המשפחה הזאת והם מנסים להיפטר מאיתנו. יהרגו אותנו, ואף אחד לא יחזור בחיים. בבקשה תעצרו אותם בכל דרך. המסר של סטיב ויטקוף, אני מתחנן, בבקשה, אל תיתן לנתניהו להרוג אותנו, אל תעזור לו. אני מבקש מממשל ארצות הברית להפסיק לתמוך בהחלטות של המשוגע נתניהו, במלחמה שלו נגד עם ישראל, נגד אסירי ישראל, זה יגרום לאסון לכולנו.